אין הבדל מבחינתי אם זה עגל או שזה כלב, זה בעל חיים שסבל עד שהוא הגיע לצלחת. אם זה החוקי גם להשם בני אדם, גם בני אדם הייתי מאשר. אני בשביל הסקרנות. בבקשה. אז אנחנו פה כדי לדבר על טבעונות מול אכילת בשר. אז אורי, ספר לנו קצת על המקצוע שלך ועל מה אתה עושה בחיים. יש לי עסק לאישון בשרים ומחירתם. אני מאשן בממוצע 60-70 קילו בשר בסשן. יוצא בערך כמו שני עגלים בחודש. שני עגלים בחודש. מה אתה אומר, אומרי? את מחממת אותי עליו. אני נשאלת מה אתה אומר. לגבי מה שהוא עושה או לגבי מה שאני עושה? בוא נתחיל עם מה שאתה עושה. יאללה, בוא נתחיל עם מה שאני עושה. אני מנכ"ל למסד של עמותת ויגן פרנדי, שחשבת לעמותה הכי גדולה בארץ בנושא של זכויות בעלי חיים. יש לנו המון המון פעילות, המון פרויקטים, דברים שהם גם אנשים מכירים בציבור. אם זה הפרסומת שהייתה שנה שעברה עם טרי-טרי. כן, עם הטלה. חבר, יש לך בשר טלה, טרי-טרי? טלה, טרי-טרי! מה זה? טרי-טרי? לחלק או לארוז. תוסעת ענקית. התכוונתם שזה יהיה משעשע או ש... לא, אז אם רוב האנשים היו רואים מאיפה האוכל הזה היה מגיע, את העגל שלקחו אותו ושחטו אותו וחתכו אותו לחתיכות והורידו ממנו את האור שלו, 90 או 95% מהאנשים היו בוחרים לא לאכול את זה. אני מבין מה אומר, יש אצלי במוח איזשהו ניתוק. אוקיי? אני מאמין שאת הכלבה שלי בבית אני לא אשחט ואוכל. אבל אין מה לעשות, זה משהו שכאילו אם... אבל אם אתה יכול להישן את זה ממש טוב ושזה יהיה ממש ממש טעים. אני אגיד לך יותר מזה, אם זה החוקי גם להישן בני אדם, גם בני אדם הייתי מאשר, רק בשביל הסקרנות. אבל העניין הוא שיש משהו בדעה רווחת היום, שבן אדם אומר, אוקיי, בקר זה דבר שסביר לאכול, ותרנגול את זה סביר, אבל כלבים וחתולים זה לא. ואז סין נתפסת כטאבו. אבל שם הם רגילים אחרת, אתה מבין? זה הכל עניין של איזושהי תפיסה שאתה מסגל לעצמך, ואתה חי איתה, ואתה שלם איתה. בן אדם שאוכל בשר הוא פחות מוסרי מבן אדם שלו? רגילי הצריכה של תזונה מהצומח, חד משמעית יותר מוסרית כלפי בעלי חיים, יותר אקולוגית כלפי איכות הסביבה. כל בן אדם ממוצע צורך משהו כמו 6,000 בעלי חיים במהלך החיים שלו. זאת אומרת, אני יכול לאמץ כל שנה כלב ולהביא לו את החיים הכי טובים שאני יכול, ואני אציל אולי 80 בעלי חיים. אבל עם המזלג והסכין שלי אני הורג 6,000 בעלי חיים. אתה מסוגל להשתמש בתחליפי בשר? לא, ואני אסביר גם למה. אתה רוצה לעשות אוכל טבעוני טעים? אל תשתמש בתחליפים. למה להשתמש בחלבון מהונדס שאלוהים יודע איך עשו אותו? אם הצליחו באמת לייצר מוצר שהוא זהה ב-100% למוצר המקורי, אני גם באופן אישי מפסיק לצרוך בשר מן החי. אבל אני יותר נהנה להתעסק עם זה מאשר לצרוך את זה. מה אתה אוהב בלהתעסק בבשר? קודם כל, כל המטרה היא בעצם לשמח אנשים, אנשים שאוהבים את זה. אותך בטוח, אני לא צריך סגר. לא, בשר זה טעים. זה כאילו יש לי, זה דיסקלוז'ר, בשר זה טעים, חד משמעית. אתה מתגעגע על לאכול בשר? אז בשורה התחתונה לא, אני לא מתגעגע לאכול בשר. באמת? אתה רוצה להגיד לי שאתה לא מתגעגע לתחושה הזאת של לתת ביס בלחמניה עם קציצה כזה, 60-70% שומן, שאתה נותן ביס והפה שלך פח, עם מלא טעמים בפה וזה נטפטף לך פה כזה, או איזה פיטה שווארמה עם הטחינה והאמבה והחריף פיפי, אתה לא מתגעגע לזה? לא, כי אני רואה את זה בתור מה שזה, שזה איבר פנימי של בעל חיים שסבל עד שהוא הגיע לצלחת. אני מנסה לדמיין את הראש שלך. בראש שלך מדובר בגופות. ככה אני מדמיינת. כן, זה מה שקורה אצלך. הוא אומר שהוא נהנה להתעסק איתם. איך זה גורם לך להרגיש? תראי, לא בקטע רע, כן, אבל זה... הבן אדם אינדיבידואל לא כזה מעניין אותי. אנחנו מתעלמים לחלוטין ממה שקורה מסביב, עד שבסופו של דבר זה פשוט יגיע בחזרה אלינו. עם גלי חום ושריפות ושיטפונות וצונאמים. הגורם הראשון או השני לפליטת גזי חממה זה גידול של בקר. במשקים תעשייתיים, אבל אם מחר אנשים היו מפסיקים לאכול בעלי חיים, זה היה משהו דרמטי בהפחתה של גזי חממה. באיך שאני רואה את זה, עד שלא יביאו את המוצר הזה, שהוא זהה לחלוטין, אתה לא תצליח לשנות את העולם. ועד שיעשו את זה, כי זה אמור לקחת 15, 20, 25 שנה, פשוט צריך להמשיך לאכול בעלי חיים. בגדול העולם הזה עומד לא להיכחד, לא להיעלם, אבל לא רחוק מזה. וכל הדבר הזה היה יכול להימנע אם אנשים היו פחות מרוכזים בהנאות האישיות שלהם, ובהרגלים שלהם. זאת אומרת שזה לא רק החיה שהיא מסכנה, אתה מדבר בכלל על איכות הסביבה. אני עברתי לטבעונות לאו דווקא בגלל שאני חושב שהעגלים חמודים, אני רוצה לנשק אותם באף. אני עברתי לטבעונות כי חיפשתי את המקום שבו אני יכול לייצר את האימפקט הכי גדול. היית יוצא עם מישהי שאוכלת בשר? אין לי בעיה לצאת עם מישהי שאוכלת בשר, אבל אני כן חושב שאם היינו יוצאים חצי שנה, שנה, והייתה נחשפת לכל המידע וההשלכות של התזונה שלה, פלוס הייתה רואה שאני מקדיש את החיים שלי למשהו מסוים ועדיין הייתה בוחרת להמשיך לאכול בעלי חיים, אז אני חושב שזה כן היה יוצר משבר אמון בקשר. תכלי משהו מגניב. תשתמשו בהקלטה של מה שהוא אמר עכשיו ותשאלי כביכול את השאלה, האם אתה כאדם דתי
יכול לחיות עם מישהי שהיא חילונית גמורה. ואז תשמיעו את התשובה שהוא אמר. זה אחד לאחד תשובה שדתי יגיד על מי שחילוני. לא, יש הבדל גדול, כי אם אני עכשיו דתי או שאינו דתי, לא פוגע בדברים אחרים מסביבי. זאת אומרת, אם עכשיו אני שומר מצוות או לא שומר מצוות, אני לא הורס את כדור הארץ. אז אם הוא מתחתן עם בת הזוג, בת הזוג הטבעונית שלו, והוא מגדל את הילדים שלהם כטבעוני, זה גם לדעתך כמו מישהו שמגדל את הילדים שלו לתוך דת? אחד משמעי חושב שכן, ואני אסביר למה. בתור ילד שגדל בקיבוץ, להורים שבאו שניהם ממשפחות מסורתיות, תמיד הציבו לי את הבחירה. לעשות מה שאני רוצה. בגלל זה אני אומר, לגדל את הילדים שלך כטבעונים ולהגיד להם, זו הדרך לחיות, זה נטו כפייה. אני חושב שזה כנקודה מעולה שאף אחד כמעט לא מדבר עליה, אבל צריך להבין שכשאנחנו נולדים, אנחנו נולדים טבולה ראסה. ורק כשאנחנו מגיעים לגיל 3, 4, 5, יש לנו יותר יכולת להביע את הדעות שלנו, אבל עד הזמן הזה, הורים בהגדרה כופים על הילדים שלהם, אוכל. זה גם שעכשיו ההורים מאכילים את הילדים שלהם בשר בגיל 9 חודשים, הם כופים על הילדים שלהם את התזונה הזאת, כי הם לא יכולים להתנגד. אז זה מה שקורה, יש כפייה לכל הכיוונים. אם זה בשר, הילדים לא צריכים בשר כדי לגדול? אז יצא מחקר של ארגון הבריאות האמריקאי, שקבע שתזונה צמחית מספקת את כל צרכי הגוף, בכל הגילאים, גם ילדים, גם נשים בהיריון וגם לספורטאים. עם זה אני ממש מסכים. אנחנו לא באמת חייבים בשר. אז את הילדים שלך, אתה תגדל אותם על בשר או על... תגדל אותם על מה שבא להם. העיקר שיאכלו אוכל טעים. נגיד הבת שלך מגיעה לגיל 5 ו-6, והיא אומרת, אבא, אני אשמח שתראה לי מאיפה האוכל שלי מגיע. שפשוט ממש תעשה לי סיור יד ביד, ותראה לי את כל השלבים עד שהאוכל שלי הגיע לשם. אין שום בעיה. אז תיקח אותה לבית מטבחיים? כן. ותראה לה איך לוקחים סכין ושוחטים את הבעל חיים, ואיך הוא מתחנן על החיים שלו, ואיך הוא נאבק על החיים שלו עד הרגע האחרון. היא ביקשה את זה. היא ביקשה את זה. אתה מסוגל לראות שחיטה? היא ביקשה את זה. אתה מסוגל לראות שחיטה? ברור. אתה מסוגל לשחוט? ברור. שחטתי בעבר, תרנגולות. אבל כן. וזה היה סבבה לגמרי. זה היה מצחיק, היינו ילדים. אתה עושה קלק על הראש והיא רצה, בלי ראש. טבעונים, הם מעצבנים? חלקם, כי כשבן אדם נכנס לצלחת, בזמן שאני אוכל, אין לי בעיה, כנסי לצלחת מה שאתה רוצה, לא בזמן שאני אוכל. זה קרה לך? אם אני, כן. אם אני אוכל, תתכנסי לצלחת, תתקבל אותה לפנים. אני חושב שזה מאוד מאוד נדיר יחסית, שלפחות בשנים האחרונות, שאנשים אוכלים במסעדה, ואנשים באים אליהם ואומרים... זה אני אומר. זה מאוד מאוד נדיר. זה נדיר. אבל כל זה רק בינך לבין עצמך, אז זה באמת עניין שלך. הבעיה מתחילה כשאנשים צורכים מזון, שעכשיו לא רק יכול לפגוע בעצמם, אלא גם פוגע במישהו אחר, בבעל חיים, שהוא חלש ולא יכול להגן על עצמו, ואז מתחילה הבעיה. אתה מרגיש שמה שהוא אומר לשכנע אותך? זה לא משהו שלא ידעתי אותו. אתה אומר, אני יודע את כל זה. אני יודע, והדפתי איפשהו ל... מדחיק. זה הצידה, זה פה, לא בא לי טוב מים. לא טוב מים. אבל כן, אתה צוחק, אבל זה המציאות, כאילו, אני יודע את הדברים האלה. אני פשוט בוחר לחיות חיים אחרים והכל. טוב, אז תודה לכם, ותודה ללאגרדל ולספוט הוסטל שאירחו אותנו. אז נסיים במה נאחל? מה נאחל לעולם? אני מאחל לעולם שפשוט יחיה לפי המוסר שלו. מה אתה מאחל לעולם? אנשים יאכלו אוכל טעים. אהבתם את הפרק? רוצים אתם לבחור מי ייכנס לבר בפרק הבא של נכנסו לבר? הגיבו למטה. אחי, עם מי אתה מדבר?